כל המספרים האלו, מה שיכלנו להשיג כביכול, הן מופרכות, הן לא אמיתיות. ראש הממשלה טען לפני כן שהוא לא מקיים משא ומתן על ההסכם הזה לפני החתימה, או סיום התהליך מול האיראנים, מכיוון שבכך הוא כאילו ייתן תוקף, ייתן גושפנקה להסכם. להערכתך הוא צדק? בוודאי שהוא צדק. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. ואני אומר לך את זה בהסתכלות לאחור של יותר משנה וחצי מהנאום בקונגרס על איראן. אנחנו אחרי הבחירות, אנחנו חודשים ארוכים אחרי החתימה על ההסכם עם איראן, ואני רוצה להגיד לך שהנאום הזה היה נאום מכונן, בעל השלכות אמיתיות וחיוביות לישראל באזור. מה היה מכונן בנאום הזה? מה הביא הנאום הזה למדינת ישראל? אתה יודע ההסכם נחתם, איראן זכתה לכל ההטבות בהסכם, הקשרים בין ממשלת ישראל לממשל מספרים לנו שהם לא טובים, לא ראינו הוכחה שזה אחרת. למה לא ראית הוכחה שזה אחרת? איך אתה לא מקבל את ההסכם הזה? ההסכם החתום הוא הסכם מצוין. לא נעים לי להגיד לך, ההסכם הוא מצוין, אפשר להמשיך להכפיש, ופוליטיקאים יכולים להמשיך לבקר, אבל מדובר פה על הסכם מצוין. המספרים שאהוד ברק מדבר עליהם, 20% עלייה במחירי הנשק ב10 השנים האחרונות, שלא באים לידי ביטוי, כוח הקנייה בהסכם הזה לא גדול יותר מהסכם קודם. הוא לא צודק, הוא לא יודע על מה הוא מדבר? הוא טועה, והוא גם מתעלם מהעובדה אחת, שהתקציב הביטחון האמריקאי עבר עכשיו קיצוץ. זאת אומרת, בעידן של קיצוצים בארצות הברית בתקציב הביטחון, אנחנו קיבלנו תוספת. עכשיו, זו תוספת משמעותית. אני רוצה להגיד עוד משהו. אנחנו נכנסנו למשא ומתן הזה, והאמריקאים רצו להגיע לאפס רכש מקומי. אפס. מדברים עכשיו על הפגיעה כביכול בתעשייה. עכשיו, קודם כל, ההישגים הדיפלומטיים המדיניים שיש להסכם הזה, אנחנו זוכים להם כבר עכשיו. אבל ההסכם נכנס לתוקף רק בעוד שנתיים. ואז בשנה השישית של ההסכם, אנחנו מתחילים את הירידה ברכש המקומי, ורק בשנה השביעית של ההסכם הוא מתחיל להיות משמעותי. אבל גם לא יכולים לבקש תוספות מהקונגרס. תראה, אני לא רוצה... יש פה הפרדה מוחלטת. נתניהו לכאורה התחייב לא לחזור לפעול מול הקונגרס מאחורי הגב של הממשל. אני לא רוצה להיכנס ליחסי האמון בין הממשל האמריקאי ובין הקונגרס האמריקאי. לא, אבל אני רוצה להיכנס ליחסי האמון בין ממשלת ישראל לממשל האמריקאי הנוכחי. אני חושב שהדבר הזה מעיד יותר על היחסים בין הממשל האמריקאי והקונגרס האמריקאי. אני יודע שתמיד זה על ישראל ותמיד זה על נתניהו, אבל פה אני חושב באמת... אבל ישראל, ממשלת ישראל הנוכחית מזוהה יותר עם הקונגרס האמריקאי. המכתב הזה נכתב כי הממשל לא רצו שהקונגרס יפעלו נגדם, ואנחנו מכבדים את ההסכמים. אנחנו חתמנו על ההסכם הזה. הממשל לא רצה שאנחנו נפעל עם הקונגרס נגדם. אנחנו חתמנו על ההסכם הזה מול הממשל, וכוונתנו לכבד את ההסכם הזה. אנחנו לא מחפשים שבילי עוקף, אנחנו לא מחפשים לקבל דברים עוקפים. אני רוצה להגיד משהו. האמריקאים רצו שנתחיל ב-0% רכש מקומי. אנחנו מגיעים למקום שרק בשנה התשיעית, זאת אומרת, אנחנו מדברים על 2026, אנחנו נתחיל לראות את הירידה הזאת. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. ומה יקרה ב-2026? עד 2026 יש הרבה דברים שמדאיגים אותי ונדאג לזה אז, אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו. כן, בקצרה, כי אנחנו חייבים לסיים. אחוז ההכנסות של התעשייה הביטחונית מייצוא, 80%. זאת אומרת, כל הדבר הזה זה על בסך הכל 20% מההכנסות בעוד 9 שנים, כשהאמריקאים רצו 0% עכשיו. עכשיו, מי שגם נכנס לפרטי פרטים, ואני מתפלא שאף אחד לא דיבר על זה, ההסכם הזה, הסיוע הזה מורכב משני חלקים. גם מה-FMF וגם מהגנה מפני טילים. ההגנה מפני טילים, שעכשיו נכנס ל$500 מיליארד לשנה, הוא מוחרג מה-OSP. הוא מוחרג מהרכש המקומי. ועכשיו, לא, חשוב להבין, רוב הפיתוח של הדבר הזה נעשית בישראל. זאת אומרת, אנחנו הגענו למצב שאני בכלל לא בטוח שבסכום נומינלי אנחנו פוגעים בתעשייה, ואנחנו גם מקנים ליציבות על פני 12 שנה. אלי גרונר, אני משוכנע שעוד תידרש לתת הסברים בעניין הזה. תודה רבה לך שבאת לך. תודה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, ומיד אחר